ישבנו פה בסלון ביום כיפור. אתה יודע, יום כיפור אין מה לעשות. ואני מאוד התפלאתי וכמובן שמחתי שאבא ממש התחיל לספר איך זה היה לגור ולחיות ולגדול בברית המועצות. הוא דיבר בכזה להט וכזאת צורה יפה שאני ממש הייתי מרותק והקשבתי לו ומאוד מאוד נהניתי לשמוע, ואני ככה מצטער שלא היו הרבה פעמים כאלה. יכול למזוג ממה? הוא גם היה בן אדם מאוד פרטי, אבל גם הוא לא אוהב לדבר על עצמו, הוא אף פעם לא ככה שיבח את עצמו. אני חושבת שהוא פשוט לא רצה להתגאות. היה אדם חשוב ועשה המון דברים באמת טובים, אפילו היסטוריים אפשר להגיד, ולמרות האופי שלו, הצניעות שלו, שהוא אפילו אף פעם לא סיפר לאנשים על עצמו, על כל העבר שלו הידוע, אף פעם. Почетному члену агентства «Мир» господину Дову Шперлингу, Ленинград, апрель 90-го года. בדצמבר 1937 בעיר ריגה שבלטביה נולד דוב בוריס שפרלינג, הישר אל תחילתה של המלחמה שתשנה את פני אירופה ואת גורלו של העם היהודי. אמו פרידה הייתה עקרת בית, אביו שמואל סשה היה חייל בצבא הלטבי. כשהדי המלחמה מתפשטים והנאצים מאיימים להגיע ללטביה, אביו מתגייס לשורות הדיוויזיה הלטבית, ואמו של דוב נמלטת יחד איתו למזרח ברית המועצות. 32,000 מיהודי ריגה נשלחו לגטו, רובם נרצחו שם. אבל ב-13 באוקטובר 1944, בעיצומו של החורף הקשה, מפסיד היטלר במלחמה וריגה משוחררת. משפחתו של דוב מתאחדת וחוזרת הביתה, אך לא לזמן רב. כשהוא רק בן 12 נפטר אביו של דוב מהתקף לב ומשאיר אותו לבד עם אמו. בריגה של אחרי המלחמה נמחקו כמעט כל סממני הקהילה היהודית. היו שני בתי כנסת, נשארו. אחד הפכו אותו לבית חרושת לנעליים, והשני נשאר. אטלס. שאנחנו למדנו בבית הספר אז עד 56, לא הייתה מדינת ישראל. דוב בנעוריו לא היה מודע לשורשים היהודים שלו. משחק כדורגל אחד שלא האזין במקרה במכשיר הרדיו בביתו, שינה משהו בתפיסת הזהות שלו. רוסיה שיחקה אז נגד מדינה שעליה שמע דוב לראשונה, ושמה ישראל. הוא האזין לרדיו למשחק כדורגל בין רוסיה לישראל, וניגנו את התקווה. הוא סיפר שכשהוא שמע את התקווה, הוא פשוט ממש עמד דום והרגיש שזה המנון שלו, המנון של המולדת שלו. אחרי מותו של סטלין, הצנזורה בברית המועצות מתרופפת. דוב, שהיה אז סטודנט צעיר לפיזיקה ומתמטיקה באוניברסיטה בריגה, צופה בסרט תיעודי על ישראל, ורואה יהודים אחרים משהכיר. הרי מה זה יהודי שם בברית המועצות? יהודים זה פרדנים, יהודים זה סוחרים, יהודים זה כל מה שאתה רוצה, זה משהו שצריך להתבייש בו. בפעם הראשונה הוא יראה את פניהם של המנהיגים והגנרלים של מדינת ישראל. באמת שם אחד עם עין ככה, וזה יהודים. אבל בעוד הזהות של דוב הולכת ומתחדדת, בברית המועצות כל ביטויי היהדות נחשבים אסורים בהחלט. האנטישמיות היא חלק בלתי נפרד מהיום-יום. כל סטודנט בברית המועצות חייב ללמוד מרקסיזם-לניניזם.
וההגדרה של העם, מבחינה מרקסיזם, לניניזם, סטליניזם, איך שרוצים, זה עם שיש לו, זה קבוצת אנשים שיש להם שפה משותפת, לשון משותף והיסטוריה משותפת, משהו כזה, ולכן יהודים זה לא עם. אני יכול לתאר לעצמי עד כמה זה הרתיח אותו לשמוע כזה דבר והעליב אותו. הוא סיפר שהוא לא נשאר חייב. הוא ארגן את כל הכיתה להפוך היה להם ספסלים, לא שולחנות כמו עכשיו, להפוך את כל הספסלים שיהיו עם הגב למורה. ואז אני קפצתי בגלל האופי שלי, וקמתי ואמרתי מה זאת אומרת ומה עם יהודים. אנחנו לא עם, הרי לפי ההגדרה אנחנו לא עם, והוספתי לזה דברים נגד השלטון. כנראה שהייתה לו איזו גאווה יהודית עוד לפני שהוא באמת ידע מה זה. לא יכלו לעצור אותי. זאת אומרת להשתיק אותי. דוב מצטרף למחתרת היהודית בריגה והופך לאחת הדמויות הבולטות בשורותיה. יחד עם משוגעים לדבר כמוהו, הוא משכפל חומר ציוני, כולל את הספר אקסודוס, ופועל להפצתו בברית המועצות. כל הנושא של יהודים ויהדות ובית לאומי ליהודים היה ממש בנפשו. זאת אומרת, זה הציל אותו, זה מה שגרם לו להתעורר בכלל לדעת שעם ישראל חי וקיים. בפעילות שלו הוא מסכן את עצמו יותר ויותר, עד שיום אחד מגיעים לבית אמו שוטרים חמושים ועוצרים אותו. הוא נאשם בהפצת תעמולה ציונית ונשלח לשנתיים בגולג הסיבירי. שלחו אותי למורדוביה, זה מחנות של אסירים פוליטיים. האסירים הפוליטיים ישבו לחוד, והיינו במחנה איזה 1,500 איש בערך. בחור בכל זאת הגיע פתאום לערבות סיביר הקפואה, אבל הוא כן התבטא פעם שהיהודים שהיו כבר בסיביר, שקיבלו אותו מאוד בחום, ככה דאגו לו, וזה מאוד עודד אותו, כי הוא באמת היה בהלם. ב-58 הגיע דוב עם חבר שלו מריגה, יוסף שניידר, זיכרונו לברכה. אצלנו כבר היה מקובל שכל קבוצה, לטבים, נגיד אוקראינים, יהודים, הם פגשו כשהגיע אנשים חדשים, כל קבוצה פגשה את האנשים שלהם. אז אני פגשתי את דוב ויוסף שניידר. פעם הייתה קצתה בין אסירים. והוא ככה, הוא לא היה שייך לסיבה לקצתה, אבל הוא ראה שבצד אחד יש יהודים שם. אז הוא מיד נכנס לקצתה הזאת, לצידו של יהודים אחרים. ואחר כך ישבנו בצינוק יחד שבוע על השתתפות בקצתה. הוא היה, אחר כך אני נתקלתי בביטוי הזה, מה שנקרא יהודי גאה. דווקא שם, בקור המקפיא ובתנאים הקשים, הוא מתחיל ללמוד עברית ונושא בגאווה את הכינוי אסיר ציון. אני זוכר שהוא סיפר שהוא רק הגיע, הוא מן הסתם לא הכיר אף אחד, שלחו אותו שם לבד. והוא אמר שהוא ככה הלך וראה איזה בן אדם מבוגר הולך, ואני זוכר שאבא שלי תיאר את זה כבן אדם שרואים כאילו כל העול של העולם על הכתפיים שלו. שפוף, מבוגר, זקן, מסכן כזה, ואבא שלי מרחוק ככה בא אליו ואמר לו, אתה יהודי? והוא ככה אמר לו כן. ואני חושב שלדעת שיש איתו עוד יהודים במחנה, כנראה מאוד ניחם אותו באותה תקופה. זה רק חיזק את כל העניין הציוני והיהודי עצמו. לאחר שנתיים הוא משתחרר מהכלא, חוזר לריגה ומגיש בקשה לעלות לישראל. בתקופה שאחרי מלחמת ששת הימים ולמזלו של דוב, ברית המועצות ביקשה להיפטר מפעילים ציוניים בעייתיים. לכך ב-1968 הוא מקבל אישור ועולה לישראל. אבא לא כל כך דיבר על הימים שהוא עלה, כי אני חושב שזה פשוט כל כך ריגש אותו שהוא לא יכול לדבר על זה. אני זוכר סיפור של קרובת משפחה שלנו, אליאור אהרון, היא לקחה אותו לכותל פעם ראשונה. אז הוא כל כך התרגש שהיא חשבה שהוא הולך לקרות לו משהו. דאגה שהצטרכו לקחת אותו חס וחלילה לניון או משהו כזה, כמו שהוא התרגש. ארץ המובטחת, זה היה משהו שלנו, שגדלנו בארץ,
קצת יותר קשה להבין את זה. זאת אומרת, אני מבין את זה מבחינה רעיונית, אבל זה משהו אחר כשאתה באמת גדל בגולה, הרגשות וכל הזיקה לארץ ישראל מתעצמים. מדינת ישראל הייתה קרש הצלה, מושא חלומותיו. אלא שדווקא כאן, במדינה אליה כל כך השתוקק להגיע, הוא עתיד לנחול אכזבה גדולה. השלטון בישראל, להפתעתו, מסרב לפעול בגלוי למען יהודי ברית המועצות שנותרו מאחורי שערי הברזל. אני חושב שהעובדה שהשלטון ניסה להשתיק את זעקת יהודי ברית המועצות מאוד הכעיסה אותו, מאוד עוררה בו התנגדות, ובצדק, כי הוא ידע שמה שנעשה עם האחים היהודים בברית המועצות זה עוול. דוב מסרב לוותר. בעוד פקידי השלטון מתנערים מהמסרים שלו, מי שכן מאמץ אותו לחיקו היא קבוצה קטנה של פעילים, ובהם יצחק שמיר ועיתונאית צעירה ומקושרת בשם גאולה כהן. הביאו אליה ואמרו ככה, תראה, יש עולם יהודי עצום, ואף אחד לא מתעסק עם זה. זה מוזר. גם מדינת ישראל וגם הממסד החרדי היה שקט. כהן מכירה לדוב עוד ועוד דמויות מפתח בישראל, ופותחת לו דלתות במאבקו למען מי שזכו לכינוי יהודי הדממה. כך הוא פוגש לראשונה את עורך דין פסח מור ואשתו רינה. הופיע פתאום בחור מרוסיה הסובייטית, והוא מדבר. ולא רק שהוא מדבר, הוא מדבר שפה שלא שמעו עד אז מאף אחד שבא מרוסיה. בעוד המדיניות של צמרת ההנהגה הישראלית הייתה לפעול בחשאי כדי לא להביך את השלטון הסובייטי ולסכן את היהודים, דוב להפתעת כולם השמיע עמדה שונה לגמרי. השקט הזה הוא נורא, הוא משפיע רע מאוד זה מה שאני אומר לכם. זאת אומרת, צריך לעשות רעש, ולהפך, צריך לעורר את העולם, בעיקר צריך לעורר את ממשלת ישראל. השתכנעתי. וכך מתגבשת לה תוכנית פעולה. השלב הראשון היה לנסות לחשוף את הציבור בישראל לעובדה שקיימים בכלל יהודים בברית המועצות שרוצים לעלות ארצה ולא מאפשרים להם. לשם כך דוב חובר ליאשה קזקוב, גם הוא אסיר ציון שנודע בזכות מאבקו העיקש בשלטון הרוסי. יחד הם מחליטים להפיץ את סיפורם האישי מעל כל במה אפשרית. מוצר מרכזי צמד, דוב ואני היינו נפגשים עם כל מיני ישראלים. כל אחד קיבל מהמבט שלו מה קרה בברית המועצות וההיסטוריה שלו, וביחד זה השלים אחד את השני ונתן תמונה די מוחשית ודי שלמה מה קורה עם הנוער בברית המועצות, וזה עשה רושם אדיר על האנשים. בינתיים בישראל הצנזורה משתיקה כל ניסיון לעורר את דעת הקהל. קבוצת הפעילים הנחושה לא מתייאשת ומחליטה לשנות טקטיקה. הייתה בעיה כאן לעשות מה שנקרא ממש פעילות רצינית. ואז הגענו למסקנה שפעילות רצינית מבחינתנו זה רק יכול להתפתח בחוץ לארץ. בארצות הברית אתה צריך להגיע למוקדי הכוח הציבורי, העיתונות, הטלוויזיה. וצריך מישהו שמדבר שיקבלו אותם, זאת אומרת שזה יהיה ניוז, אחד שמדבר לעניין. זה היה דוב. הם עוברים מעיר לעיר, נואמים בפני קהל יהודי, מבוגרים, צעירים, סטודנטים ומשפחות. אם רק יצליחו לגייס את תמיכתם, יוכלו לשנות את המציאות עבור יותר ממיליון יהודים שנותרו בברית המועצות. ההופעות של דוב היו מדהימות. דיברנו בארצות הברית לפני כמה מאות איש, אז דוב קם והוא התחיל באנגלית. אז הוא אומר, אני מצטער שאני לא יודע מספיק
אין לנו שום דרישות אחרות. תן להם רק לצאת, וזהו זה. לאט לאט המאבק התחיל לצבור תאוצה כשעוד ועוד קהילות יהודיות ברחבי העולם הצטרפו אליו. הצלחנו להביא את הארגונים מחוץ לישראל להיות לוחמים. הצלחנו לזה עם קבוצה קטנה בצרפת, קבוצה של איזה 15 איש, בחורים צעירים. דוב דיבר איתם בצרפת. הם פשוט רצו אחרי כל איש סובייטי שהיה מופיע, הם היו שם והפריעו לו. בלונדון הקבוצה, הגברת שפעלה איתנו, זה הגברת ברברה אוברמן, אישה יפה, והיא הייתה מופיעה. איפה שהיא הופיעה? הטלוויזיה האנגלית הופיעה. אז היא הייתה ניגשת לשגריר הרוסי שם, באנגלית טובה, excuse me, תגיד, למה למשל יהודים שהם ציונים ורוצים לחזור לארצם לא יכולים לצאת? עכשיו, כשהמסרים התחדדו והרשת נטוותה, גם התקשורת כבר לא יכלה להתעלם מהקמפיין שזכה לשם סמלי משלו. Let my people go, שלח את עמי. המגמה שלנו הייתה יכולה להיות רק דבר אחד, רעש גדול, וזה מה שהיה דוב. אלא שבדיוק כשמסע ההרצאות הופך להצלחה גדולה, הם נתקלים בניסיון להכשילם שמגיע ממקום מאוד לא צפוי. פתאום התברר לנו שנציג משגרירות ישראל, איש נתיב, פנה לכל הארגונים היהודיים ואמר להם, אל תיפגשו עם האנשים האלה, אנשים מפוקפקים, דוב זה בטוח וכנראה שגם יאשה, הם הסוכנים סובייטים. מי שפעל להכשלתם היו אנשי הארגון נתיב, שפעל בשליחות ממשלת ישראל בחשאי בתוך ברית המועצות. במקום להיאבק בגלוי במדיניות השלטון הסובייטי, מחליטים אנשי נתיב לכוון את החיצים נגד הצמד קזקוב ושפרלינג. עוד ועוד ידיעות על כך שהשניים סוכני קג"ב מתחילות לצוץ בעיתונים. הארגונים יהודיים כולם, רובם נבהלו וסירבו להיפגש, ביטלו פגישות. הארגונים לא יהודים כן נפגשו, וכשניסו לדבר עם חברי קונגרס או סנאט, אז הם גלגלו אותם לכל המדרגות, אמרו מה פתאום. כשהם חוזרים ארצה, דוב מחליט שלא לשתוק יותר אל מול הניסיונות של אנשי נתיב לחבל במאמצים שלו ושל חבריו. כשחזרנו לארץ, דוב פרסם מאמר יפה מאוד בעיתון על כך שניסו להפריע וכו', שם את זה על השולחן. אז זה דרבן את ממשלת ישראל לפעול בנושא הזה בצורה הרבה יותר נמרצת. גם בארץ הם ממשיכים בקמפיין ועוברים בין דירות וחוגי בית, מנסים לשכנע כל מי שרק מוכן לשמוע. התפנית מגיעה בשיחת טלפון אחת עם מי שהיה אז סטודנט צעיר למשפטים ויושב ראש התאחדות הסטודנטים. ישבתי בבית ולמדתי ואני זוכר פילח את האווירה שיחת טלפון ומאחורה קול ושם שאני מעולם לא שמעתי מראש. מציג את עצמו כיאשה קזקוב, אומר אנחנו רוצים לראות אותך ועכשיו. זה משהו לאומי, חשוב, תבוא. יהב משתכנע ומגיע לדירה התל אביבית יחד עם סגנו. דירה חצי ריקה מרהוט, יושבים מסביב לקירות כ-15 צעירים, אחד קם, מושיט ידו, אני יאשה קזקוב. לפני כמה ימים, בכותרת ראשית במעריב, כתוב שאתה מפגין ליד הקרמלין ושרפת את הדרכון הרוסי. איך אתה פה? אז הוא אומר לי, זה בדיוק העניין, בגללו קראנו לך. ממשלת ישראל לא רוצה שידעו שמתקיימת עלייה מברית המועצות. אנחנו מאמינים שאם יהיה רעש עולמי, העלייה הזאת תגבר. הדוב הרוסי, ככה הם דיברו, הוא חלש, וככל שיכו בו יותר, הוא יתרצה ויאפשר ליהודים לצאת. ואז נכנס דוב שפרלינג לדבר, ונראה גם יותר מבוגר, והסתבר שהוא היה יותר מבוגר, הוא היה הילד האחראי. התרשמתי שיושבים מעולי אנשים מאוד אמיצים, שיש להם רקע בעבודה חתרנית מול ברית המועצות הגדולה. מה אתם רוצים מאיתנו? אמרתי, אתם מהתאחדות הסטודנטים, אנחנו רוצים שהסטודנטים הם יהיו אלה
שיובילו את המאבק הזה. זה מאבק נגד מדינת ישראל, זה מאבק נגד ראש הממשלה גולדה מאיר. היא לא רוצה את הרעש, היא רוצה שקט מול ברית המועצות, ואנחנו חושבים שהיא טועה. נסעתי חזרה לירושלים, כל הדרך חשבתי על מה שהם אמרו, והחלטתי בתוך הלב שאני הולך איתם. לראשונה מצטרף למאבק גוף צברי משמעותי ובעל השפעה, דבר שעתיד לשנות את התמונה. במשך כשנה עשינו בלגן ענק. אנחנו החלטנו בכל העיתונים שמופיעים בקמפוסים לראיין את יאשה קזקוב ואת דוב שפרלינג. ואנחנו ראיינו אותם ואת הסיפור שלהם, והצנזורה פסלה את כל העיתונים. ואז בכל הקמפוסים הוצאנו עיתונים שחורים, עם דפים שחורים, ועליהם חותמת נפסל על ידי הצנזורה. ואז הופיע העיתון ניצוץ, שהוא היה עיתון של אוניברסיטת ירושלים, עם תמונה ענקית בשער של אדם שעומד עם הגב עם שני בתי שימוש. בתוך בית שימוש אחד הראש שלי, בתוך בית שימוש השני הראש של דוב שפרלינג, ולמעלה כתוב השירותים החשאיים. ואז העברנו את דוב שפרלינג ואת יאשה קזקוב מקמפוס לקמפוס, והם ירצו לפני מאות ואלפי סטודנטים את הסיפור שלהם. היעד הבא במסע הוא לקיים הפגנת ענק בכיכר מלכי ישראל. עכשיו, כשהמאבק של הפעילים הרוסים הפך ללגיטימי בקרב ציבור הסטודנטים, השלטון בישראל כבר לא יכל להישאר אדיש. וכך רגע לפני ההפגנה מקבל יהב שיחת טלפון מלשכתה של ראש הממשלה דאז גולדה מאיר, כשבפיה בשורה מפתיעה. היא הסכימה לבוא להפגנה, היא לא הסכימה שלא דוב שפרלינג ולא יאשה קזקוב ידברו לקהל. באו אליי צבי רביב, ויונה נדמה לי אז היה ואמר לי, שמע, אתה לא יכול להופיע, כי גולדה אמרה שאם אני אופיע, אם דוב שפרלינג יופיע, אני לא מופיע. זה שראש ממשלת ישראל פעם ראשונה תתייצב לדבר בהפגנה למען יהודי ברית המועצות, זה הרבה יותר חשוב, אמרתי, לא יבוא, מה הבעיה? על הפודיום מול רבבות המפגינים בכיכר מלכי ישראל נאמה גולדה מאיר נאום שבו דרשה לשחרר את יהודי ברית המועצות. תורה אחת לכולנו, תקווה אחת לכולנו, שיר אחד שאנחנו שרים אותו זה 2000 שנה, מלאה תקווה גם ברגעי ייאוש האיומים. זו הייתה אז ההפגנה הכי גדולה אי פעם במדינת ישראל. היו בה 20-25 אלף איש לפי אומדן המשטרה. אנחנו סידרנו מערך היסעים מכל הקמפוסים בארץ. כולם רצו לבוא. השבתנו את הלימודים באוניברסיטאות באותו יום כדי שהם יגיעו. כשאני עמדתי למעלה בעיריית תל אביב על הוורנדה שם, להסתכל מה קורה, לא האמנתי מה שאני רואה. עשרות אלפי אנשים באים ולוקחים חלק בשינוי מדיניות מאוד חשובה כלפי חלק מהעם שלנו, שישב אז בברית המועצות ולא נתנו לו לצאת. זה היה הניצחון הלאומי וגם הפרטי של קזקוב ושפרלינג, אבל הם השקיפו עליו מהצד ולא הורשו לקחת חלק בהפגנה. כמה חודשים לאחר מכן גולדה מאיר משנה את המדיניות, מפטרת את מי שעמד בראש ארגון נתיב דאז. בעקבות הלחץ הישראלי והעולמי על השלטון בברית המועצות, השערים נפתחים ומאות אלפי יהודים עולים מרוסיה לישראל. פתחו את השערים ובאו ארצה, ובאו יהודים ציונים, ובאו לגור בארץ ולהשתקע בארץ, לעלות ארצה, לחזור ארצה. זה ראינו ההצלחה שלנו. זו הייתה הצלחה של דוב. בלי דוב ויאשה קזקוב זה לא היה עובד. אם לא שני המהפכנים האלה, מי יודע מה היה קורה? אם למשל בפעילות בברית המועצות הוא היה אחד מכמה עשרות, בפעילות בארץ
אני חושב שהוא היה מאוחד לעומת כל השאר. לי נדמה שאנשים כמו דוב שפרלינג קיבלו את זה כמובן מאליו. אנחנו היינו בהלם. חיפה זכתה לקבל כ-70,000 עולים. התרומה שלהם לעיר הזאת היא חסרת תקדים. הפעולה הזאת יצרה לנו עתיד גדול מאוד, ותודה להם. המאבק הצליח מעל המשוער, ודוב הרוויח עוד דבר אחד קטן ממנו. במהלך אחת ההרצאות שלו הוא הכיר עולה חדשה, סטודנטית מחיפה, מי שתהפוך להיות האישה של חייו. זה היה בחיפה, ובאנו להרצאה, ודוב הופיע שם. וזו פעם ראשונה שאני בעצם ראיתי אותה. מאוד התלהבתי מההופעה, אבל לא שום דבר חוץ מזה. כשיצאתי מהאולם, הוא חיכה לי. שנה לאחר מכן הם מתחתנים בחתונה רבת משתתפים בתל אביב, ומשימת חייו של דוב מתחלפת בדאגה למשפחה שהקים בישראל, עם אלה והילדים רחל, שמואל ויאיר. בשבילו משפחה זה היה עיקר, ו40 שנה היינו ביחד. ואבא הוא היה הכי מסור שאני מכירה. הוא היה כמו עמוד שדרה של נציבות לכולנו, והיה עוזר בכל דבר, והיה פשוט הרגשה כזאת של תמיכה וכל דבר שצריך, וכל דבר מעבר למה שצריך. החלום שלו היה לתת למשפחה חיים כמה שיותר אידיאליים. כל מה שהוא עשה, כל מה שהוא עבד, שהוא התאמץ, הכל היה בשבילנו. עד שהוא הקים משפחה, בראש מעייניו תמיד היה היהדות והציונות, וזה גם אחרי, אבל ברגע אני חושב שהייתה לו משפחה, המשפחה תמיד הייתה מקום ראשון, ולא משנה מה, הוא תמיד דאג לנו, והוא היה לצידנו, ולצד אמא שלי, ולא עשה חשבון על שום דבר, רק שנהיה בריאים ושנהיה מרוצים. כשיאיר נולד, כבר הייתי בת 14, זה היה כל כך התרגש. במהלך השנים כיהן שפרלינג בתפקידי מפתח בסוכנות היהודית. הוא שימש כשליח הסוכנות בווינה, ניסה להיכנס לפוליטיקה והתאכזב, שב לרוסיה במסגרת נסיעות עסקים, ותמיד חזר לבית ברחוב רות 4 בתל אביב. בשנת 2006 הוא חלה במחלת הסרטן. במשך יותר מ8 שנים הוא נלחם בה, עד שב6 למרץ 2014, ד' באדר ב', הוא נפטר. קדש שמי רבה, ומנה עזרה תירותי ועמלות מלכותי ויצמח חוקני וקרב משיחי. אמן. ובחיי רחום ובמחון ובחיי בכל בית ישראל בהגרה ובזמן קריב ונבוא אמן. שמי רבה וחנך וישבח ויתפאר ויקומם ויתנצר ותודה ולבלה ויתגלה שמי. להתגעגע אליו באופן כללי. 40 שנה ביחד זה כאילו חלק ממני. אני באמת הרגשתי שאני והוא, כבר הרגשנו שזה כאילו בן אדם אחד. מ40 שנה ביחד זה ככה.
הוא גם כן, הרבה פעמים דיברנו על זה, שהוא אמר שחלק ממני בו וחלק ממנו בי, ככה זה. אז חלק הזה יהיה לי חסר, ברור. אם אני חושבת למה אני הכי אתגעגע אצל אבא שלי, פשוט הנוכחות שלו בחיים שלי. נפער חור שחור ככה בתוך המשפחה. הוא היה קול קורא דוב בשביל אותם יהודים ציונים, שיהיה ברור, ברוסיה, שאלה לא פחדו לצאת, והוא אמר ככה, אנחנו יהודים, יש מדינה שלנו ואנחנו רוצים לצאת לשם ולגור שם. בעוד ימים אחדים עם ישראל מתכנס לשולחן ליל הסדר לספר ביציאת מצרים. זה היה לפני למעלה מ-3,300 שנה. אבל בדור האחרון הייתה יציאת מצרים של העם היהודי מברית המועצות. אז לא היו לנו משה ואהרון, אבל היה לנו דוב שפרלינג. לא במקרה, אם מדברים על אותה תקופה, השם שלו עולה יותר משמות של כולם. אבא שלי היה עומד על הדברים שהוא האמין בהם, הוא היה עושה אותם תמיד עד הסוף, בלי שום פשרות. הוא היה מהאנשים שאני קורא להם הלא מבולבלים. באמת האהבה שלו לארץ ולעם וליהודים והאמונה שלו בהיסטוריה ובהמשכיות, היא הייתה ממש בלתי מעורערת. מבחינת אשתי המלוכה, מבחינת המשפחה, הוא היה כמו בן בית שלה. אני אהבתי אותו, זאת היה מציאות. הוא היה המרכז של המשפחה המורחבת, פשוט המרכז, השורשים, הגזע של העץ הזה, וברוך השם, הפירות מתוקים, ברוך השם. ואני מקווה באמת שהוא גאה בנו. אבל אני אתגעגע.